ברוכים הבאים לפרק נוסף שלנו בפודקאסט, והפעם זה רק אני ורוזי. והפעם אנחנו נדבר קצת גם על גיל עגול, שאני חגגתי בגיל עגול, וגם על אמונה, על תזונה, על כושר, על החיים. על הכל והכל, הכל מהכל פשוט. על הכל חוץ מלא, אולי נדל"ן. הפעם קצת עלינו. אז בדיוק דיברנו על זה שהחלפתי לגיל 30, קיבלתי את זה ככה קצת בדאון, בדיכאון, כי חגגתי רק עם המשפחה, שזה כמובן בראש בעיניי, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. אבל לא יצא לי הפעם לחגוג עם חברים, כמו כל שנה אני חוגגת, וכל שנה אני חוגגת בירושלים, עיר הקודש. תחגגי איתי, מה זאת אומרת? אנחנו חוגגות ביעד מפתיע. יעד מפתיע גיל עגול גם לי וגם לך. בעזרת השם. אז אל תתבאסי, חיים שלי בלב. לא, תשמעי, אם את לוקחת אותי שנתיים אחורה, וואלה, הייתי יותר מתעצבנת. השנה קצת יותר ריחלתי, יותר חיבקתי את זה, כי באמת ששום דבר לא חשוב חוץ מבריאות. והייתי אמורה לטוס וגם לא טסתי. נכון. בגלל לצערי מקרים שהם קצת פחות חיוביים. שזה עוד יותר נתן לי ויזואליות להסתכל על החיים אחרת, וברוך השם להגיד תודה קודם כל על מה שיש לי, על זה שאני בריאה, שאני עובדת, שאני הולכת, שיש לי ילדים, אפילו שאני עדיין במשקל הזה ועוד לא חזרתי לעצמי, ברוך השם שיש לי בכלל על מה להתלונן. יש אנשים שבראש מעייניי, זה כמו שראיתי איזשהו משפט, שאם אין לך בריאות, אין לך כלום. ברגע שיש לך בריאות, כאילו אתה שואף לדברים אחרים. אז גם את עוד מעט חוגגת עגול. כן, אני רק חושבת על זה, בא לי לישון. הלוואי ועל כולנו נראה ככה בגיל 50. כן, אבל עוד הפעם זה מבאס. זה קצת, זה לא עניין של מבאס, זה עניין של, זה דברים שכמו שאת אומרת, את לא שולטת בהם. זה לא מה שאני מרגישה, בואי, אני לא מרגישה בת 50. אבל אין מה לעשות, ככה זה טבע העולם, זה טבע האדם. ואנחנו בנויים ככה. נכון. אז זה סוג של, אני מחליפה עשור. תחשבי, כל שנה זה יהיה 50 פלוס, זה כבר לא 40 פלוס, הבנת? כמו שאת, 30 פלוס. כן. כבר לא 20 ו... נכון. לזה אני מתכוונת, לא בגלל ש... זה נכון, אבל ברוך השם, אנחנו כל יום ויום שעבר, אנחנו בדרך לתיקון שלנו. שזה משהו שהוא טוב, כאילו בסופו של דבר, החיים האלה הם רק מסדרון לעולם האמת, כאילו. פה יש ימים שאני לפעמים מסתכלת מהצד, ואני אומרת, כאילו, איזה עולם שקר אנחנו, כל מה שאני רואה שקורה בעולם, כל מה שקורה עם הפליטים שנכנסו לספרד, אני מסתכלת מהעולם ואני אומרת, כאילו, מי שלא מאמין ומי שאין לו אמונה ולא רואה איך השם מכוון את הכל, וכל מה שערות שפתאום יש גשם מטורף באיסטנבול, ושיטפונות בטורקיה, ורעידות אדמות, וברוך השם, כאילו, אתה יודעת, השם עושה את הכל בשביל לעם ישראל, לראות כאילו תתעוררו, תתאפסו על עצמכם, אני פוגע בגויים, פוגע באנשים אחרים ולא בכם. אז מי שלא רואה באמת את השם בכל דבר, תמיד אני אומרת שהוא... אין לי מושג איך אנשים חיים בלי אמונה. בסדר, שימה, אבל אל תשפטי ואל תגידי חלילה, אין לי מושג. חלילה. כי אני... אבל את בעלת אמונה, מה? ברור, אני בעלת אמונה, אבל אני אף פעם לא אומרת אין לי מושג איך הם חיים. כי תמיד אני אומרת שכולנו ילדים של בורא עולם. ברור. וכולנו באמת, גם נשים וגם גברים, אנחנו יהודים. אז זה דבר ראשון שנבחרנו. לא, את יודעת, כי בן אדם שאין לו אמונה, יש לו זווית אחרת. לא, זה במקרה. אז מה? לא, ברור שזה הזמן. אני חלילה לא שופטת בן אדם, כאילו. אני לעולם, תמיד שאני שופטת, בן אדם שיש לזה משהו, תמיד הדבר הראשון שאני שופטת זה לקו זכות. לך תדע מה קורה לו, לך תדע מה הוא עבר, לך תדע מה שזה. אי אפשר לדעת, אל תשפוט של אדם עד שלא תעמוד במקומו. חלילה לעולם אני לא שופטת. פשוט אני רק אומרת, בן אדם שאין לו אמונה, והוא לא מסתכל תראי, אז אני חושבת ש... עזבי את הראייה ועזבי את מה שעבר, את יותר לפעמים נכנסת, גם את בעצמך אומרת לי, תיכנסי וזה, ואני הכי בן אדם. למה להיכנס? כל מיני סרטונים או פרשנויות, את יותר גם שומעת ממני. אני כבר לא שולחת לך, אבל. בסדר, כי את יודעת שאני... תראי, גם אני בן אדם הכי מאמין, וגדלתי בבית הכי מסורתי, ואני אומרת, ברור, תמיד אני מאמינה שהשם איתי 24/7. אבל תמיד אני אומרת, כל אחד באמת יש לו את המסע שלו. ברור. וכל אחד צריך לעבור, נולדנו באמת, גם אני אומרת את זה, לעבור איזשהו סוג של תיקון. אבל מצד שני, אני יכולה לדבר ככה, מחרתיים ישמעו אותי, יגידו, מה יש לזאתי, כאילו? מה היא מדברת? מה זה סוג של תיקון, סוג של מעבר, סוג של... כמו שאת עכשיו אמרת. אבל
אני פחות, את יותר אוהבת לחפור לעומק. אני פחות לעומק. כן, זה נכון. לא פחות לעומק בחיים, אני אהיה בעומק בדברים אחרים. בזה אני לא. למה? כי לא יודעת. אולי... אני אגיד לך למה. זה אולי שמע לך קצת... מה, כי אני פוחדת להתעסק בזה? לא עניין של פוחדת להתעסק עם זה, זה לא רק את, זה כולם. אנשים פשוט מפחדים להתמודד עם האמת. קשה להם להכיל את האמת. זאת האמת. קשה לאנשים להתמודד עם זה. נוח, בוא נגיד שנוח לכם. אבל אני יודעת שאני... נוח ומה לך. נוח לי? אני יודעת שאני מאמינה בבורא עולם, אני יודעת שאנחנו נבחרנו, אני יודעת שיש דברים שתמיד הוא מגן עלינו, אני יודעת את זה, אני גם אומרת תודה, אני אישית בבוקר אפילו אומרת ברכת השחר, אבל אני לא חושבת שזה בא מהמקום הזה, זה לא עניין של נוח, אין פה קשר, עוד הפעם, הראייה שלי, אין קשר לנוחות. למה לא? אם את מאמינה, אז למה את לא שומרת שבת סתם דוגמא? לא, את שומרת שבת, את משתדלת. אני מדברת בכללי על אנשים. לא, אז את רואה, זה ההבדל. כאילו, אני חושבת... זה שאלה, זה לא שפיטה, כן? לא, ברור. אני רק בשביל שיהיה לנו, את יכולה לשאול אותי מה שאת רוצה, נשמה שלי, את גם יודעת ואת מכירה אותי, בואי. ברור, אני שואלת רק בשביל שאת יודעת. אני אגיד לך למה. אני אוהבת את עצמי ככה, טוב לי ככה בחיים, ואני גם יודעת שהשם... גם את מה שאני עושה, מעריך מאוד מאוד. ברור. כל דבר הכי קטן שאת עושה הוא מעריך. זהו, זאת התשובה שלי. אני לא עושה דברים בעל כורחי. מה שלא מרגיש לי פה, אני לא עושה. אז זה לא קשור לפחד. אני לא הפסקתי לנסוע בשבת כי עשיתי או רציתי... זה בא לי מבפנים לבד. נכון. אם יבוא לי עוד פרק זמן מסוים... בואי, כל הזמן, כל בן אדם עובר, אי אפשר לדעת מה ירורה ליבו ומה המחשבות של כל אחד ואחד. את יודעת, גם אני עוברות לי מיליון מחשבות ביום. אבל כאילו במקום היום איפה שאני נמצאת, קודם כל אני אומרת, תהיה בן אדם. חד משמעית. אז אין קשר עוד הפעם בין אחד לשני, בין מצוות לבין זה. יכול להיות שאני... יכול להיות הבן אדם הכי דתי בעולם, אבל הוא לא בן אדם. כאילו, אני מתכוונת שהוא שחור לבן, דתי, חרדי, אבל הוא לא בן אדם. נכון, ועוד הפעם, אז אנחנו באמת, בגלל זה אמרתי, כל אחד פה בא לפה לעולם בשביל לעבור את הדרך שלו, את התיקונים שלו. לפעמים אני אומרת, וואלה, כן, אני כן יכולה להתאמץ ולהשתדל יותר. אבל טוב לי עם זה. טוב לי. בגלל זה אני אומרת, כי זה אזור הנוחות, כי נוח לך, כי בסדר לך. נכון, כי אני לא צריכה, נכון. אני אומרת את זה עוד פעם, כי זה, אני וזה מסתכלת, בסדר. ברור שזה בסדר, אף אחד קודם כל בואי נתחיל מזה שאף אחד לא שופט אף אחד, זה כאילו, בואי נתחיל מזה. נכון. אבל כמו שהתחלתי מלכתחילה, כן, אני אומרת, כי גם אני הייתי במקום הזה. כאילו, אני גם עד היום, יש לי נפילות, וגם אני, קשה לי עד היום לשמור 25 שעות. אני יודעת, לפעמים אני רואה אותך פעילה באינסטגרם. נכון, קשה לי, קשה לי. נכון. קשה לי מאוד. בוא נגיד ששבתות של חורף הרבה יותר קל לי, ברוך השם. עדיין קשה לי. אני הייתי בעלת תשובה, אני לא אשכח שכל המשפחה שלי היו נוסעים בשבת, אני הייתי ילדה מרדנית ונשארת בבית, וסבא שלי היה מתקשר אליי, אני עד היום לא אשכח את זה, שהייתי אולי בת 13, 14, וסבא שלי היה מתקשר אליי והיה אומר לי, לא, תבואי, מכריחים אותך, כל המשפחה נוסעים עם האוטו, ולא, אני פשוט ניתקתי אותו טלפון כי זה היה יום שבת, כי הוא פשוט התקשר בלי הפסקה. ואני זוכרת שתמיד מאז שהייתי קטנה, תמיד כאילו זה היה לי, לא יודעת, מצית בי כזה, להיות קצת יותר, וגם אחי, ברוך השם, שהוא ממש עכשיו התחזק והוא חיזק אותי גם. כן, נכון. אבל זה עדיין קשה. בגלל זה אני לא שופטת, בגלל זה, כי גם אני באתי מהמקום הזה, גם אני לא הייתי שומרת שבת, וגם אני הייתי נוסעת בשבת, וזה הכי קל והכי נוח. ואני חושבת ששבת, מה זה חושבת? זה גם כאילו, זה כתוב בתורה, נכון. זה לא אני. ששבת זה ברית עם בורא עולם. כאילו מבחינתי, לשמור שבת זה לפני הכל. אז מה קורה לך אם את באמת פותחת אינסטגרם? מה את מרגישה? חרה. מרגישה חרה עם זה, שנפלתי ליצר הרע. אני מרגישה עם זה חרה, שכאילו, שלא התעליתי על היצר הרע הזה, ואני לא אשקר לך, כאילו, אני עדיין ממשיכה אפילו כשאני מרגישה חרה עם זה. אבל יצר הרע זה יצר הרע. זה יצר הרע כמו... אין לי מה. יצר הרע זה הדבר הכי קשה. אז אל תרגישי, אני למדתי בחיים... תקשיבי. לא להרגיש רע. תקשיבי. אני חושבת שאת לא צריכה, אנחנו לא צריכים להלקות את עצמנו על כל מה שאנחנו נופלים.
פשוט רק אני לומדים. אגיד לך מה, לפעמים, מה זה לפעמים? בגלל שאני במרכאות כל כך עמוק, כאילו לפעמים אנשים רואים אותי טוב, קצר ומכנסיים, אבל בידע שיש לי, אני לפעמים יותר דתייה מהדתיות, כאילו, נניח, לא יודעת מה, שיעורים של הרב מאיר אליהו שהם קבלים ברמה מאוד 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 עמוקה. אז אני חושבת שבאיזשהו מקום אני כאילו פרימיטיבית במרכאות, שאת אומרת לא להכות על עצמנו ולא זה, אם תיכנסי לעומק ואת באמת תלמדי, זה ממש לא נכון. כן, בן אדם כל יום, כל היום, צריך לעשות עם עצמו שיעורי בית, צריך לעשות עם עצמו... יש הבדל, אין בעיה, תעשי שיעורי בית ותתקני. נכון, אבל עוד הפעם, את משליחה את זה לאמונה שלך, האישית שלך, שזה בסדר. אני משליחה את זה למה שבתכלס, כאילו, אני לא משליחה את זה למה שאני מאמינה, או למה שאני חושבת, או למה שאני רוצה להאמין. לא, את אומרת להתחזק יותר. נכון. נכון, בסדר, כי את... אני בשאיפה ללהיות מה שצריך לעשות בתכלס. אם כבר, אז כבר. לשם אני שואפת, בגלל זה אני אף פעם כאילו לא באמת מרוצה או מרצה את מה שאני צריכה באמת לעשות. אבל אי אפשר להיות 100 מ-100, וכל אחד יש לו את הירידות שלו, את הנפילות שלו, ואת היצר הרע שלו. שימה, יש לך נשמה טובה, חיים שלי בלב, זה הכי חשוב. הלוואי, בעזרת השם. בן אדם יש לו נשמה, קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו. בחודשיים האחרונים, כולם אומרים לי, יואו, איזה טובה שותפה שלך, איזה נשמה, איזה לב טוב יש לה. ברוך השם, איזה כיף. אני תמיד אומרת לך. תודה. והאנשים הקרובים אליי, את יודעת. את יודעת, יש עניין בקבלה על זה, שברגע שבן אדם מתחזק, יש לו סוג של הערה, ויש כל מיני אפילו תווי פנים, ובאמת מי שמבין בזה ונכנס לזה מבחינה קבלית, יש לי אפילו ספר של זה בבית. אז כל דבר הכי קטן, כל תיקון או כל עוול שאת עושה עם עצמך, או שאת שמה ואת עושה תיקון על זה, אז רואים את זה בחוץ. אז למה את אומרת לי, אני לא שומרת כמוך, ואני לא שמה את כל הצומות, ואת אומרת, רוזי, יש לך נשמה טובה. נכון. וכל מי שרואה אותך אומר שיש לך עיניים טובות, ואת אור, ואת נחמדת, אבל אני פחות... כי את באמת אישה טובה. אבל אני פחות שומרת ממך. אז מה? אבל את לא רוצחת. לא, חס ושלום. אבל את לא גונבת. לא. נו. זה כבר משהו, ברוך השם, את אישה טובה ביחס לאנשים שהם פחות, את מושלמת, ואת שואפת לשלמות, מה? זה לא שאת חלילה אישה רעה, או גנבת, או לא יודעת מה. ברוך השם, זה טוב. לא, אבל את רואה, אצלך הכישורים ישר הולכים לדת. כי זה נכון, עוד פעם, אני הולכת, כל אחד בפירוש אחרת. את לוקחת את זה לכיוון אחר, אני לוקחת את זה לכיוון... לא, אני הראיתי לך עכשיו דוגמה, שאת אומרת, גם את בעצמך אומרת, את אומרת, כי זה נכון, אני יכולה לדעת מה קורה לך בתכלס שאת הולכת לישון, אם את עושה שמע ישראל, אם את עושה תיקון נפש עם עצמך, אם את עושה חשבון נפש, אם את מצטערת ובוכה עם עצמך. אני לא יכולה לדעת מה הולך בתכלס שאת היא לבד עם עצמך. את מדברת עם בורא עולם, את עושה תיקונים, את עושה השתדלות, את כן פה ואחרי זה, וואי, אני מצטערת, וואי, אני דיברתי לא יפה, אמרתי משהו שלא צריך, כמו נגיד סתם דוגמה, אתמול שהיה לנו, שנייה אחרי שאני נכנס לאוטו, וואי, סליחה, אני לא הייתי הייתי זה שהקלטת לקרן. לא פגעתי בכם, אבל כאילו שלחתי שלא הייתי באנרגיות פחות טובות, והייתי ביום כזה... אז זה מה שאני אומרת, את כן עושה תיקונים עם עצמך, את כן מתחרטת, את כן... בואי, כל דבר הכי קטן שאת עושה בשמיים, אפילו זה שסתם דוגמה, את לוקחת על עצמך, כמו שלקחת על עצמך, שעה אחת, אחרי כניסת שבת, לא לגעת בטלפון. את יודעת מה זה עושה בשמיים? השישי לא התקנתי אותך, 3 שעות לא נגעתי בטלפון. שטבח המור. אימא'לה, זה עושה לי צמרמורת. אימא'לה. נו, את מבינה, אז אני לא יכולה לדעת מה ההשתדלות שלך. בדברים הכי קטנים שיכול להיות בן אדם יכול להשתדל ולהיות בדרגות גבוהות, שאפילו, לא יודעת מה, לא סתם אומרים שבעל תשובה הוא יותר מבן אדם צדיק. הוא עומד בניסיונות שצדיק לא עומד בניסיונות האלה. אז אני לא יכולה לדעת, זה רק את יודעת עם בורא עולם, כמו שאף אחד לא יודע מי עובר מה עם עצמו. נכון, אבל אני... גם את כזו, אבל באמת, וזה הכי חשוב, כי באמת אנחנו לא שופטים אנשים לפי אמונה. ברור, חד משמעי. כאילו, אנחנו יכולות לשבת עם בן אדם שהכי חילוני, והוא יהיה טוב, והוא יהיה בן אדם, ויש לנו כאלה חברות. נכון. והם הכי חילוניות והכי זה, ואני אוהבת אותם באותה מידה. בגלל זה תמיד אני אומרת שאני אומנם נראית ככה, אבל כשאני יושבת עם רב, או עם רב שהיה איתנו בטיוטות, ושדיברתי איתו על דברים, הוא אומר לי, מאיפה את יודעת את הדברים האלה? כאילו דברים קבליים שרק בנים לומדים, ונשים בכלל לא אמורות ללמוד את זה, אבל אני אוהבת ללמוד את זה. אז כאילו, אז נכון, אני קודם כל גאה בנו על זה, שאנחנו לא שופטות אנשים, לפי מראה, קל וחומר, לפי מראה, זה דבר ראשון.
ודעות. לפי התנהגות, לפי מה יש, מה אין, חלילה. זה כמו שתמיד אני אומרת, כאילו אנשים ששואלים אותי, מה, השותפה שלך מבת ים וזה, אז אני אומרת להם, כן, איפה היא גרה? אז אני אומרת, בפארק הים, וכמו שתמיד את אומרת, אני בחיים לא אגיד שאני באה מהמגדלים, או שאני קניתי פה, ושאני פנסי, ושעשיתי והייתי וטיילתי. את בחיים לא תעופי על עצמך, ולא תבואי מהדרג הגבוה שלמעלה, ותגידי, כן, יש לי. אפילו שיש את היכולת, אבל את הכי צנועה שיש, והכי אישה טובה שיש, ויש לך מה להתגאות על זה. חיים בלב, די, עוד שנייה. אבל זה נכון, לא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל הייתי חייבת. חיים שלי בלב, זהו. זהו, ואני גם, כאילו, מאוד מאוד כזה, לקראת גיל 50, את יודעת גם, קודם כל, אני מרגישה אישית איתך, שעשינו דרך ועלינו וואו. כמה מדרגות. אני מרגישה את זה ב4 חודשים האחרונים. כן, כן. קודם כל, רשמתי לך גם את זה פעם אחת. שמה? בברכה של היום הולדת, לא פעם אחת. שאת עוברת תהליך, כאילו, אני עפה עלייך ברמות. עשור חדש, חייב. אז מה אז אני צריכה גם משהו לעשור חדש? אבל את עושה. בואי, היום רוזי של גיל לקראת 50, ואני מאמינה, אני כאילו מרגישה בדיוק עכשיו, אני בדיוק בשבוע הזה של היום הולדת, בדיוק בשבוע הזה, לא יודעת איך להסביר לך, את בעזרת השם שתגיעי לגיל העגול הזה, את תרגישי את זה. כאילו מין משהו כזה, בשבוע האחרון אני מרגישה מין מעבר כזה, אני לא יודעת איך לתאר לך את זה, אבל ממש מין מעבר כזה, מין בשלות לחירות כזה, לא יודעת איך להסביר לך. כאילו שהייתי בוסר ועכשיו קצת פרחתי. לא יודעת איך להסביר, מבחינה כאילו פנימית כזאת, אני מרגישה כאילו יותר הכלה כזה, יותר להעביר. אז זה מה שאני מדברת איתך, על ניסיון חיים, על גיל. נכון, יש דברים שמה שאני אומרת לך, והתגובות שלי, כשאת יכולה להגיב אחרת, כן, זה נכון. ואני כאילו לוקחת את זה בצורה אחרת. זה עניין של ניסיון. זה כמו שהיום את תראי את אחותך, נועה למשל, היא אותו בת 20 נגיד. כן, נכון. ואז תראי את התגובות שלה, ואז תגידי לה, לא, אבל נועה, תקחי קצת כאילו, למה? זה הניסיון, הפזם שלך. אז יש דברים בחיים, נכון. אי אפשר לקנות אותם, לפרוט אותם, לא בכסף, לא בלמידה באוניברסיטה, לא במכללה. זה, אני קוראת לזה הקילומטרה של החיים. זה פזם. זהו, זה שלנו, עם הניסיון של החיים שלנו. אז אני אעלה פה שאלה מעניינת שתמיד שואלים אותנו. איך, כאילו, את אומרת שזה פער, איך זה מתנגש כאילו לי ולך? כי בכל זאת יש בינינו פער של 20 שנה. איך זה מתנגש כאילו? איך אנחנו עובדות כזה? כי אני אגיד לך למה. כי אני לומדת ממך. מהווייב שלך, של היותר צעירה, של זה שאת יותר עם המדיות, עם הסרטונים, עם הדברים האלו, שאת יותר בעניין של כאילו בשיווק, טיק טוק, דברים כאלה. את מכירה אותי, אני נכנסת מעלה פוסט, זהו, כאילו, ובסוף יש לי יותר צפיות ממך. לא, זה הכי קטע. לא, כבר לא, זהו, די, החשיפה שלי כבר נהייתה... בסדר, כי אני אמרת לך, פעם אמרה לי, פייסבוק זה מדיה של רשת חברתית. וואי, אבל תראי כמה זמן לקח לי להרים ולהעלות את הפייסבוק, זה לקח לי המון זמן. ואני אוהבת את זה הישן, תשמעי, אני אגיד לך, קודם כל צריך אמון. ויש לנו את זה. ברוך השם. כאילו בינינו, כאילו בבפנים. אני יודעת שאני הולכת לישון בשקט, ואת ישנה בשקט. אז זה מתחיל משם. איך תבני עסק? אם יש לך שותף, ברור שאם יש לך שותף שאת לא מאמינה בו, ואת לא סומכת עליו. בואי, יש לנו פיצוצים. ברור. שאף אחד לא יחשוב שפה זה מערכת זוגית. בדיוק דיברתי על זה עם קרן. באמת? כן. אני אומרת לה, בואי, שלא תחשבי שהכל מושלם וזה, אבל כן, חמודה, ברור. פה יש לנו ניתוקי כמו בעל ואיש. מערכת זוגית לכל דבר, זה מערכת עסקית. אבל בסדר, למדנו גם להכיר אחת את השנייה. ולהכיל. ואני לא כל דבר עונה, ואת לא כל דבר עונה, ואנחנו כבר מכירות. אתה מרוקו כפרה ברגע שעולה לך סנדה. כן. את יודעת מה הבעיה? שאני כבר הפכתי להיות כמוך. זוכרת את המשפט של רני שיהיה? מאז שאת עם רוזי פרחת. קודם כל הוא לא טעה. ברוך השם. אבל כן, כאילו... איכשהו כבר, בואי, אנחנו לא מעט שנים, אנחנו כל יום, כל היום ביחד, וכל היום מדברות ביחד,
וסוג של הפכנו להיות מאוד מאוד דומות, כאילו, כבר, אבל זה ככה זה. נכון. כי זה בזוגיות. את פחות ממה שהכרתי אותך, כאילו, בקטע טוב. אני נהייתי הפוך קצת יותר פלפלית ממה שהייתי. כן, פה זה מתנגש, ברוך השם. אז הפער הזה שמשלימים, כאילו, מצטמצם. אני חושבת שמבחינת גם בניסיון חיים, את מאוד אוהבת את לפעמים, כמו שאת אומרת, שאת מדברת, אז מקשיבים לך. אז, וגם את מאוד מתחברת לאנשים יותר מבוגרים ממך. זה חד משמעית. את לא יכולה להיות, הייתה לך שותפה בת 30, את לא תסתדרת איתה. לא. זה היה מתפרק. קודם כל, בוא נתחיל מזה שלא הייתי, הולכת עם שותפה בת 30, יופי, כאילו. כן, כאילו. כן. אז, וזהו, וזה היה בינינו, כאילו, ממש חיבור. היום אנחנו כבר במקום, היום אנחנו, כמו שאת אומרת, זה כמו משפחה, את כמו, מה זה, איפה ימי הולדת, אחד אצל השני, מזמינות, אם הייתי גרה בפרקיים, גם הייתי אז כל תעברי היום. לגור בבת ים, זה יהיה גם שבתות וחגים ביחד. וזה בייביסיטרים ששמתי איתי. חי בסרט. ועוד לא התחלנו, כן, אבל מתישהו זה יקרה, אני מאמינה. בעזרת השם. אני בשאיפה לשם, כן. כן, זהו, הנה, היא התאהבה בבת ים, כי כל הזמן אנחנו... תקשיבי, אני חייבת להגיד, כאילו, זה חייב להיאמר, אוקיי? זה חייב להיאמר. אני לפני שנכנסתי לתיווך, לפני שהכרתי את רוזי, אוקיי? לא הכרתי בכלל את בת ים, לא אהבתי את בת ים, לא היה לי מה לעשות בבת ים, לא הכרתי אף רחוב בבת ים, לא הכרתי את האנשים של בת ים, אמרתי, מה זו האוכלוסייה הזאת? ממש, כמו מה שאנשים מבחוץ חושבים על בת ים. שפיטה. נכון, חד משמעית שפיטה. ברגע שנכנסתי, ברגע שהכרתי, ברגע שהתרברבתי, ברגע ש... בוא נגיד שהיום אני כבר יותר בת ימית מהבת ימית, אני הולכת ברחוב, כבר מכירים אותי ברחוב. לפעמים אפילו יותר מרוזי. וכשהכרתי את בת ים, קודם כל זה שינה לי כאילו תדמיתית את העיר אחרת. כאילו, היום מה שאני חושבת על בוא נגיד שאני משווקת אותה גם הרבה יותר טוב, ואני לא גרה בבת ים עדיין, כאילו, שתבינו, ברמה כזאת. ואני מאוהבת בעיר, אני מאמינה בעיר ברמה... אין דברים כאלה, כאילו, בואי, אני עכשיו הייתי הפנים של העיר בערוץ 12. זה מה שבאתי להגיד. אז אני חייבת. תספרי, תגידי. אז זהו, אז אני חייבת קודם כל גם, כן, להגיד שהייתי, מה זה הייתי? אני מחכה לשידור, אין לי מושג איך זה ייראה. שהתראיינתי בערוץ 12 בזכות רוזי, שפנו אליה מהעירייה. וכמה זה חשוב באמת קשרים ושיראו, כמה שרוזי הייתה מעורבת וחפרה ליד ימינו של ראש העיר. כשהיינו בפינוי. כן. כשהיינו בפינוי של הכל התחיל מהמלחמה שהלכנו למלון. ואז בעצם חפרתי לו על תושבים. הנה וזה, ואז ישבנו וסיפרתי, ושלחתי לו הודעות על כל אחד עם הבעיות שלו וזה. תטפל בהם, תעשה טובה, תעזור להם, תביא להם את הטלפון. ובואי, זה היה מהזמן שלנו. נכון. ונסענו לשם כמה פעמים. אבל הנה, עכשיו אנחנו רואים מזה פירות אחרי, כמה זה היה לפני שנה? שנה וכמה, וחודשיים. לא, איך שנה? לא, זה היה יוני שנה שעברה. איראן, בפעם הראשונה, המלחמה הראשונה. הראשונה, לפני שנה? לא, שנה וחודשיים, ביוני שנה שעברה. יולי, שפינו אותם לבתי מלון. נכון, הייתי בהיריון, נכון, שכחתי. שנה וחודשיים, כן, שנה וחודש. נכון. ואז באמת, וזה בדיוק כאילו כשאת עושה משהו, וזה בדיוק גם חלק, כשאני אומרת שאת עושה טוב, זה קהילה, זאת אומרת שעשינו כחלק ממתווכות, בלי כסף, ונסענו מהזמן שלנו, ואת היית בהיריון. חודש שביעי הייתי. אז זה באמת, ואיך אומרים, ובאמת הכל מסתובב לטובתנו, ואז באמת... תראי מה זה, וזה משגע אותי שאנשים כאילו אומרים מתווכות, ויש סטיגמה כל כך רעה על מתווכים, ואני אומרת, למה? שתדעו לכם שיש המון מתווכים, ולא רק אנחנו. שהלכנו ובשביל מפונים ועשינו, באמת, יאמר לזכותם שהמון מתווכים, באמת, נכון. אפילו הקמנו קבוצות בשביל לעזור לאנשים והכל, באמת, כאילו. אז קודם כל מתווכים זה רק סטיגמה, נכון שיש טובים, אבל יש טובים פחות, ואני אף פעם לא אומרת חלילה על אף אחד. אבל כן הלכנו, אני סוף חודש שביעי הלכתי נפוחה עם סימפיוליזיס ונפיחות ברגל, הלכתי וקמתי ורוזי סחבה אותי. והלכנו, והנה, ברוך השם, אין דבר כזה שהשם לא מסובב. את רואה, נגיד, בקטע הזה, אי אפשר לא לראות את יד השם שהיא נותנת לך מתנה. כאילו, זה אשכרה מתנה. עשית טוב, נתן לך טוב. נכון.
זה בדיוק, זה, אבל נכון, וזה גם תודעה של באמת, זהו, את יכולה לראות את זה, נגיד, סתם דוגמה כתודעת שפע, שזה גם נכון. אני גם חיה, כן, את צריכה לחיות. וגם אני חיה את זה. זהו, את צריכה לחיות ולהאמין בזה. ברגע ברור. שאת מאמינה בזה... אני מאוד מאמינה בתדרים, כי זה נכון. אני לא יודעת. אז אני חושבת שפה היה לנו החיבור הזה גם. נכון. כי אם אני ואת לא היינו חושבות, עזבי כסף, עזבי לא, עסקים, לא, עזבי נכון. חילוקי דעות שאני יכולה להגיד לך, לא, את לא דיברת ואת תגידי לי לא, מוכרים, קונים, לא משנה. נכון. עזבי, זה שימי בצד. אבל כאילו בקטע של בחיים, לחיים עצמם, אם לא היינו משדרות על אותו גל, על אותו לא היינו תדר, יכולות נכון? להיות, חד זה. משמעית, אני מסכימה איתך בזה. וזה... אבל שתדעי לך שאני בהתחלה לא האמנתי נכון. כאילו בתדרים שהכרתי אותך וזה. נכון, את לא... ולא הלכתי ולמדתי את זה כמוך. אבל איכשהו, לא יודעת, פשוט... מאז שהתחלתי באמת להאמין יותר בכל הרפואה הטבעית, בכל הדברים האלה טוב, תמיד האמנתי ואף פעם לא זה. אבל מאז שבאמת נכנסתי לזה קצת יותר... לא, אבל לא דיברת על זה, כמו שאני הייתי מדברת, ונגיד הייתי אומרת, כן, הכל עניין... תתאילינג למדת, כן, נגיד נכון, זה נכון. כן, שהכל עניין של תדר וזרימה, נכון. וכל הדברים האלה, וזה באמת נכון, כי בחיים, נכון. אם את לומדת לשחרר, את לא זוכרת שפעם את היית יותר, נגיד, נכון. והייתי אומרת לך, בסדר, תשחררי, תראי, אנחנו נקבל בחזרה. ככה נכון. זה עובד. ובאמת ככה תמיד, חשוב שתספרי את הסיפור הזה, שהיה לנו מיני עסקת שכירות. זוכרת שהייתה באה איזה מישהי, בפארק הים שהזכרנו, לא רוצה להגיד את השם, אני זוכרת גם את השם, אבל בסדר, שהיא הייתה חייבת לנו 2,000 ומשהו שקל. אוקיי, כן, כן, כן. זה הכי סיפור ג'וסי. כן, ג'וסי. כי אמרתי לך עכשיו באוטו, אני רוצה לספר את סיפור ג'וסי. יופי, אז תספרי על מישהי שהיה חייבת לנו כסף. תספרי מההתחלה. זהו, אז סימה, זה היה בחורף, ונסענו באוטו וזה וזה, ויש לנו עורכת דין שהיא הוציאה מכתב ללקוחה. הלקוחה הזו, כן, חתמה לנו על עמלת תיווך. של שכירות, ובעצם התחמקה מהתשלום. ביקשה שנחלק לה לשתי תשלומים, ומשתם זה נפח ל3 ו4, ואז הרבנו את עורכת הדין שעובדת איתנו, והיא הוציאה לה מכתב, דרישת תשלום, ועדיין היא לא נכנסה לשם. לא שילמה. ואני קצת הרגשתי בבפנים שלי שהתעסקתי בזה מבחינה אנרגטית, כאילו בבפנים, עכשיו, לי יש אינטואיציות מאוד חזקות. זה נכון, אני יכולה להעיד על זה. כן. אני יכולה מכשפה. כן, אבל לא, אבל... לא, בקטע טוב. זהו, מכשפה טובה. מה, מכשפה ביום שילדתי, אמרת לי, בואי, את תלדי, וככה היה. כן, אני יכולה לשתוק שבוע על משהו, אני אגיד משהו, זה יהיה. כן, זה נכון. כן. ואז אמרתי, נסעתי באוטו וזה, אני זוכרת, אספתי אותך, אמרתי לך, סימה, יודעת מה? בוא נוותר לה. תשמעי, זה לא שלנו, התעסקנו בזה שבוע, ניסיתי הודעות, פה, שם, לא הולך. תשמעי לי, אנחנו נשחרר, נקבל, השם ישלח לנו. בואי, אני מאמינה בזרימה, נשחרר, נקבל. באותו שבוע, באותו יומיים עשינו 2 שכירויות אחרי זה. נכון. ואז אמרתי לך, את רואה, החוב... לא, גם קיבלנו איזה דירה, 2 דירות מהמלצה. זה אני זוכרת על העניין של הסחירות, כאילו שזה היה בפרויקט, כאילו וזה היה יותר קל מקל, כאילו בסחירות. נכון, עבר חלק. כאילו הכל היה ממש ב5-10 דקות. ואז אמרתי לך, את רואה? אז לפעמים, נכון, יש עניין של עיקרון של אשת עסקים, שאני ואת לא נוותר. נכון. יש עיקרון, כאילו אין, אנחנו לא נוותר. אבל, או כמו שעוד, הלקוח השני גם שגם חתם והיה חייב לנו 1,500 שקל, ושלחתי לו את ההודעה בזה, וכן, והוא העביר. אז יש דברים, שחררנו. אבל זה באמת הוא היה... כן, ושחררנו, אחרי חצי שנה פנינו, נכון, אפילו יותר. נכון, ואת נכון. אמרת לי שהוא טס לחול, נכון. והוא עשה חיים, נכון. ואני אמרתי לך, יפה, והוא לא שילם לנו את העמלה שלנו, נכון. אבל בואי ניתן לו שיהנה, ייסע, יחזור. כן. ואז, אז זה כאילו אני מאמינה בזה, כאילו, באמת, כאילו. וזה באמת נכון, ברגע שמשחררים, אז עוד פעם, זה עניין של תדרים, מי שלא מאמין בזה, את לא יכולה להגיד לו, כאילו... ברור, למה כמה מתווכים שסיפרו לנו, שם דוגמה, והיינו זה, מה, אל תוותרי על הבלעדיות, נכון. אל תוותרי על העמלה, תתביעי אותו, וזה. נכון. לא נכנסת, לא טובה. לא תביעות ולא עניינים. לא, זה אנחנו בסדר. גם לא שם, אנחנו גם לא כאלה, כאילו...
אני אישית, היה לי סיפור עכשיו עם אלעל. בסדר? או, תספרי. כן. אני סגרתי כרטיסי טיסה. היה לי זיכוי שובר, והמערכת דרשה ממני לשלם X כסף. שילמתי. קיבלתי את הכרטיסי טיסה במייל. 10 ימים לפני, שבוע לפני, מתקשרים אליי, שלחו לי מייל. כמה ימים לפני? לא, זה היה שבוע כן, לפני. שבוע או משהו כזה. את חייבת עוד $3,000. על מה? כאילו. כן, את חייבת עוד $3,000. ותראי, אני אקבל. ברור אני... שתקבלי, את לא. קיבלת כרטיסי טיסה ועוד דורשים ממך. לא, אני אקבל את הזיכוי יותר... ברור שתקבלי, ודאי. ואז אמרתי, על מה? ואז אמרו לי, כן, הייתה תקלה במערכת. מפה לשם טטטי, טטטה. אבל שמת לב שלא נתתי לעצמי... כן, פעם היית, נגיד, הרוזי הקודמת, הייתה יותר נתקעת על זה, והייתה כן. יותר כזה גם לוקחת את זה קשה. לא. לא. היום לא. היום כן. את קצת יותר משחררת. בטח, כאילו אמרתי... וזה היה סכום לא קטן. בטח, אבל מבוטל. אמרתי, מה זה ייתן לי? אני אחזור, אני אפתור את ה... לא, אבל תגידי שבכל מקרה את שילמת בשדה תעופה. ברור, הקפיאו לי... היא הקפיאה לך את הכרטיס טיסה. כן, הקפיאו לי כרטיס טיסה, שזה היה ב1:30 לפנות בוקר, וגם... ואני עם בעלי והילדים, ואז אנחנו באים לשלוח את המזוודות, והוא אומר לי, לא, הכרטיס של הבת שלך מוקפא. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, כן, תגשי לאשנב שם בפנים. אני באה, היא אומרת לי, כן, את חייבת עוד $3,000. אימא'לה. עוד לא התחלת את הטיול. כן, כאילו אמרה לי 300 שקל. כן. אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, כן, אם את לא משלמת, היא לא יכולה לעלות על הטיסה. עכשיו, זה אירוע אחר, אירוע. זה באמת אירוע בפני עצמו, זה כאילו, את עוד לא התחלת את הטיול, זה... אבל גם לא נתתי לעצמי שזה יהרוס לי את הטיול. ברור. כאילו, אמרתי לעצמי, רוזי, תעשי את זה עכשיו, כי באמת, בואי, אנחנו 2 לפנות בוקר, אני לא יעמוד ויעצור את הזה, ונטפל בזה, אבל שחררתי. למדתי כאילו לשחרר, לא להתבאס על זה. ובאמת שם לא חשבתי על זה, גם לא דיברתי על זה עם דורון. נכון. כלום, לא דיברתי עם אף אחד. שחזרתי, אני מטפלת. ותאמיני לי, אני מטפלת טוב. אין לי ספק. כאילו. נראה לי שהשלב הבא שלך, את צריכה ללמוד עריכת דין. את צריכה ללמוד משהו... את לא מבינה כמה אני חושבת על זה פתאום, לא יודעת, אני לא יודעת מה אני... תשימי לב, תמיד אנחנו גם שמות לב לזה, עוד לפני שהגענו לגיל העגול. נכון, תמיד שהיינו בפגישות, אז תמיד אנחנו רואות נשים בעיקר, שהן תמיד לקראת גיל עגול רוצות לעשות שינוי. שינוי, כן, משהו. תמיד זה ככה, לא יודעת למה. אז קודם כל, אני לא יודעת, אני עדיין לא שם, אני כן חושבת על, את יודעת, כן בא לי לקום ולעבור. בואי נלמד ביחד. עריכת דין? כן. אני לא של מסמכים ולא של לימודים. אין לי תעודת בגרות, כן? אז את מדברת איתי על עריכת דין? בואי, את המבחן המתווכים, ברוך השם, שעברתי בהצלחה, וגם זה היה בחודש 9, שבועיים לפני לידה שעשיתי. אז את מדברת איתי על עריכת דין, זה... כן, אני בעד ללכת ללמוד משהו, כן, אני רוצה ללמוד. קודם כל, תמיד אני ואת בעשייה, תמיד לומדות ותמיד רוצות ללמוד ולחדש. ברור, אני למדתי מלא דברים שלא קשורים... תגידי שלמדת כלכלה. זהו. תגיד, את אמיתי, תמיד אני אומרת, את תשתמשי בזה, כאילו זה כוח, זה קלף שאת צריכה להשתמש בו, ואת לא משתמשת בזה. כאילו זה דבר שהוא, קודם כל זה לא נורמה. יש לי את זה אפילו בתיק פרזנטציה, כי כשהייתי ברשת, אז באמת התקשרתי למכללה, זה היה ב-2012, לפני 14 שנים, אז אמרתי להם, טוב, תביאו לי שאני אראה, כי אני אומרת שלמדתי כלכלה. אז עכשיו בזמן, אז כן, אז למדתי ב-2012, וגם למדתי קריינות. קריינות? אפילו את זה אני לא ידעתי. את לא יודעת? מה זאת אומרת למדת קריינות? אני לא ידעתי. שבי? לא ידעתי. תורה, אני מגלה עליך עדיין דברים חדשים. כמה שאת יודעת עליי. כן. כן, ב-2014. לפני 12 שנים. מה זה קריינות? לקריין, כאילו, מה לקריין? כן, לקריין, מלמדים אותך איך לדבר, מה זה דיקציה. כן, בטח. זה נגיד מעניין אותי. אז תלמדי את זה. זה נגיד מעניין אותי. ועשינו עבודת גמר כזה, אומרים לך, תגישי עבודת גמר, נגיד אומרים לך, תעשי שידור, יש שידור רדיו, יש קריינות, שמלמדים אותך איך לקרוא טקסט. פרומטר? לא יודעת איך זה נקרא, לא זוכרת. הרי יש שקיפות כזו, זה שם, לא יודעת. קריינות זה כאילו, זה איך לשבת, את שלמדתי קריינות. אבל תסתכל על המצלמה. אבל... מסתבר שהיא למדה קריינות, כן. וזהו,
את יודעת למה למדתי את זה? כי כל הזמן אמא שלי הייתה אומרת לי, אני רוצה שתהיי קריינית. כמו ש... כן, אני רוצה, את יודעת לשבת ולדבר, ואמרתי לה, טוב, אמא, וזה, אז זה היה תקופה, באמת, אחרי שהתגרשתי, אמרתי, בא לי לעשות משהו לעצמי בשביל עצמי, ומאוד נהניתי מזה, מאוד. מעניין. כן. אבל בואי לקראת הגיל העגול שלנו, כן נלך ללמוד איזה דווקא משהו. כן, אני הייתי רוצה ללמוד איזה משהו, אבל לא עריכת דין. הנה, כרגע לא. אולי לקראת גיל 50. נשמע לי כבד מדי. אולי לקראת גיל 50. נשמע לי באמת כבד. הנה, גם עינב בובליל עכשיו התחילה ללמוד עריכת דין. נכון, כן. אז קודם כל, אף פעם לא מאוחר. ברור. אבל כל הדברים הג'וסים יהיה בפרק הבא שלנו. בפרק הבא.